מנחות דף למד ג', מתחילים בעזרת השם, דף למד ב' עמוד ב', 7 שורות מלמטה. המצווה הנפלאה שיש לנו, מצוות מזוזה, איתה אונקלוס הגר, קירב כל כך הרבה בני אדם תחת כנפי השכינה, עם הנקודה המעניינת שהוא ציין, מלך בשר ודם, השומרים עומדים בחוץ, שומרים עליו בפנים, שיוכל לשבת רגוע. אבל אנחנו, החביבות שלנו אצל בורא עולם היא כל כך גדולה ונשגבה, שהוא אומר לנו, שימו מזוזה בחוץ, אני אשמור עליכם בחוץ ואתם תהיו בפנים שמורים. זה מצווה שקדוש ברוך הוא מראה את החביבות שיש לו עלינו. נראה כמה הלכות, איפה שמים את המזוזה בדיוק, בפתח, החלק החיצוני, למעלה, כל מיני סוגי פתחים, וניכנס לעניין. אומרת הגמרא, אמר רב יהודה אמר שמואל, דבר ראשון על הכתיבה של המזוזה. כתבה איגרת, דהיינו הוא לא סרטט כאלה שורות על הקלף ועליהם כתב את האותיות בצורה ישרה, או שהוא לא הקפיד לכתוב מתי שזה כתב מלא, כשמוסיפים וו או יוד לכתוב כתב מלא, או כשזה כתיב חסר בלי וו, בלי יוד לכתוב את זה כתיב חסר, הוא כתב את זה כמו איגרת ככה. אז אומר שמואל שהיא תהיה פסולה. מה היא טעמה? את יהיה כתיבה כתיבה, לומדים גזרה שווה, כתיבה כתיבה, שכתוב וכתבתם על מזוזות ביתך, לגבי מזוזה לשון כתיבה, כתוב לגבי גט וכתב לספר קריטות. אז אם כן כתיבה, לומדים גזרה שווה מגט, ואחר כך בגט עצמו כתוב לשון של ספר, ספר קריטות. אז אם כן לומדים גזרה שווה ספר ספר, מספר תורה לקוח את הספר הזה. אז אם כן, כמו שספר תורה צריך סרטוט וצריך להקפיד על כתב חסר, כתב מלא, ככה גם לגבי מזוזה. ואמר רבי יהודה אמר שמואל, מה קורה אם אדם לוקח מקל, חוקק או קובע על המקל את המזוזה, ואז הוא מסמיך את המקל במשקוף, זאת אומרת על הצד של הדלת. אז למעשה, בצד של הדלת יש מזוזה, רק שפשוט מאוד אפשר לקחת את המקל ולהחזיר אותו. זה לא קבוע בקיר. אז ההלכה היא שהיא תהיה פסולה, מיתמה בשעריך בעינן, צריך שזה יהיה קבוע בתוך השער. תניא נמי אחי, תלאה במקל, כאן מוסיפה הברייתא עוד דבר, או שהניחה אחר הדלת, דהיינו, שהניח את זה בקיר בתוך הבית, לא על המשקוף, אז זה פשוט מאוד סכנה. זה סכנה מהמזיקים, הרי המזוזה שומרת על האדם שנמצא בתוך הבית שהמזיקים לא יוכלו להזיק לו. ברגע שהמזוזה לא נמצאת במקום הנכון, אז הסכנה נשארת. ואין בה מצווה. עכשיו, הגמרא מביאה מקרה שאז דווקא זה כן היה יפה שעשו מזוזה בצורה כזאת. היו החיילים, אם אפשר לקרוא לזה ככה, של מונבז המלך. הם מתוקף תפקידם לא היו במקום אחד יותר מ-30 יום. עכשיו ההלכה היא שכדי שבן אדם יהיה חייב לקבוע מזוזה בבית שהוא נמצא בו, הוא צריך להיות שם לפחות 30 יום. אבל מכיוון שהם אף פעם לא נמצאים 30 יום במקום אחד, אז הם בכל זאת לא רצו להיות פטורים מהמזוזה. אז מה הם עשו? הם היו עושים בפונדקותיהן, כן, הם היו עושים כזה מין סוג של מקל, זכר למזוזה, שזה ראה לפחות כמו המזוזה, לפחות שלא תשתכח מהם תורת המזוזה. אבל כמובן שכשאדם מחויב במזוזה, לא יעזור שהוא יקבע את המזוזה על גבי מקל. ואמר רב יהודה אמר שמואל, מעשה, המשקוף של הדלת בנוי בצורה כזאת שהמשקוף בולט קצת לכיוון הדלת. יש לו את שתי הצדדים שהם אחד מול השני, אבל יש גם כן את הצדדים, צדדי המשקוף. כשאדם נאמר נכנס לדלת, אז ברגע שהוא עומד באמצע החלל של הדלת, בצד ימין ובצד שמאל, יש את המשקוף שנמצא אחד מול השני. אבל לפני שהוא נכנס לדלת, הוא רואה את שתי הצדדים של המשקוף, שהם כאילו צידי המשקוף, לא החלק של המשקוף שנמצא אחד מול השני. אם שמים את המזוזה בצד המשקוף, בחלק שנכנס כלפי הקיר, אז זה פסול, אי אפשר לשים שם את המזוזה. אלא מה? מצווה להניחה בתוך חללו של פתח. דיינו לשים את זה בתוך החלל של הפתח, איפה ששתי המשקופים נמצאים אחד מול השני, ולא על הצד של המשקוף מבחוץ או מבפנים.
שואלת הגמרא פשיטה, בשעריך אמר רחמנה, במקום איפה שהשער נסגר בו, נתרק בו. עונה הגמרא, סלקא דתחמינא, הואיל ואמר רבא, מצווה להניחה בטפח הסמוך לרשות הרבים. כשיש משקוף מאוד מאוד רחב, אז יש מצווה לשים את המזוזה דווקא בטפח, שהוא קרוב החוצה, שנמצא כלפי חוץ. אז אם כן, הייתי חושב כמה דמרחק מעלי, שעדיף, אם אפשר לעשות את זה ממש בחוץ, דיינו בחלק שהוא פונה החוצה, בצד של המשקוף שפונה כלפי חוץ, אולי נשאר מנקבע את המזוזה, שזה עוד יותר בחוץ, זה נראה כאילו שמעדיפים כמה שיותר לשים את המזוזה כלפי חוץ, אולי נשים את זה באמת שם, כמה שמלן שזה עד כדי כך לא התכוונו חכמים. ואמר רב יהודה, אמר שמואל, כתבה על שני דפים פסולה. אם לוקח וכותב שני טורים על גבי הקלף מזוזה, היא תהיה פסולה, כי מזוזה כותבים בטור אחד ארוך את כל המזוזה. מייטיבי, כתבה על שני דפים והניחה בשני סיפין פסולה. הברייתא מלמדת שמה קורה אם אדם כותב מזוזה כל פרשה בעמוד אחר, ואז הוא עושה כל פרשה במזוזה נפרדת, שם בצד אחד של המשקוף פרשת שמע ישראל, לדוגמה, ובצד השני של המשקוף הוא שם את הפרשה של והיה עם שמע. אתה נכנס בדלת, אתה רואה שתי מזוזות אחד מול השני. אז הברייתא מלמדת שהיא תהיה פסולה. דורשים, מדייקים מזה, בסף אחד כשרה. אבל אם הוא שם את הכל בצד אחד של המשקוף, היא תהיה כשרה גם אם הוא כותב אותה בשתי טורים לכאורה. אומרת הגמרא, ראויה לשני סיפין כאמר. עצם הרעיון שיש אפשרות לקחת את המזוזה, לגזור אותה בין שתי הפרשיות ולעשות ממנה שתי מזוזות בשתי הצדדים של המשקוף, כבר היא תהיה פסולה, למרות שלא שם אותה בשתי הצדדים. כשהברייתא אומרת שמזוזה ששם אותה בשתי צדדי המשקוף פסולה, זה לא הכוונה שבפועל שם אותה בשתי צדדי המשקוף, רק עצם הרעיון שכתבו את שתי הפרשיות, כל אחד בנפרד, שאפשר לחלק ביניהם ולשים כל פרשה בצד אחד של המשקוף, כבר זה פוסל את המזוזה. עוד הלכה. ואמר רב יהודה, אמר שמואל, במזוזה הלך אחר עקר ציר. במזוזה הולכים אחרי עקר ציר. מה זה עקר ציר? אז הגמרא שואלת את השאלה הזאת. מהי עקר ציר? אמר רב עדה, אבקטה, החור של הציר. מה הכוונה החור של הציר? זה פשוט מול הצירים. כשפותחים דלת, סוגרים דלת, יש את הצירים שעליהם הדלת נפתחת ונסגרת, אז איפה שהצירים נמצאים, לפי זה קובעים את המקום, את הצד, איפה ששמים בו את המזוזה. הרי את המזוזה צריך לקבוע בצד ימין כשנכנסים לתוך החדר. עכשיו יש לפעמים חדרים מסוימים שגם, שיש ביניהם מזוזה בין שתי חדרים. אז איך נקבע איזה צד, איזה חדר למעשה זה נחשב שנכנסים ואיזה חדר נחשב שיוצאים? זאת אומרת, איזה צד בדלת זה נחשב כניסה ואיזה צד יציאה? הרי שתיהם זה גם כניסה וגם יציאה. אז כי זה הרי כמו למשל דלת בין מטבח לסלון. הרי הדלת היא שם מצד אחד כניסה לסלון, מצד שני כניסה למטבח, מצד שני יציאה מהמטבח, מצד שני כניסה יציאה מהסלון. איך תקבע לאיזה חדר זה כניסה ולאיזה חדר זה יציאה? לפי הצירים של הדלת. שואלת הגמרא, היכי דמי, באיזה מקרה זה מדובר? ואומרת הגמרא, כגון פיתחא דבין תרי בתי בין בגברי לבין נשי. כמו דלת שנמצאת בין שתי חדרים, כמו למשל כשיש אנשים שרוצים להכניס אורחים הביתה, ואז יש להם חדר מיוחד שמיועד לנשים שהן עושות שם את הדברים בשביל צניעות שלא הסתכלו בהם. אז יש למעשה שתי פתחים חיצוניים לכל אחד משתי החדרים האלה, וחוץ מזה יש ביניהם גם כן פתח. אותו פתח, איך נקבע לאיזה צד לשים פה מזוזה, מה נקרא כניסה, מה נקרא יציאה, איזה חדר הוא החשוב, בודקים לפי הצירים. איפה שנמצאים הצירים שם, זה החדר העיקרי. מספרת הגמרא, ריש גלותא, ראש הגולה, הוא היה סוג של כמו מלך כזה בזמן של הגמרא, והוא פעם אחת בנה ביתה, אני מתאר לעצמי שזה לא היה סתם בית, זה היה ארמון, ואמר לי לרב נחמן, והוא ביקש ממנו, קבע לי מזוזתה, אתה רב, תקבע לי בבקשה מזוזה בפתח. עכשיו, הוא עדיין לא שם את המשקופים. אמר לרב נחמן, תלי דשי ברישה. קודם כל, תשים את המשקוף, תקבע אותו בפתח, ואז אני אקבע את המזוזה. למה? אי אפשר לקבוע את המזוזה על משקוף, ואחר כך יקבעו את המשקוף בפתח. לא, צריכים קודם כל לקבוע את המשקוף, ואז את המזוזה. למה? אחרת זה תעשה ולא מן העשוי. למה?
כי ברגע שעושים גם את המשקוף והמזוזה כבר קבועה בו, אז זה למעשה עשוי, דיינו המזוזה ככה הרכיבו אותה יחד עם המשקוף, זה נקרא שהיא עשויה כבר ולא נעשית, דיינו המזוזה לא נקבעה על הפתח, אלא כשהפתח נקבע כבר היה בו מזוזה, ולכן זה פסול. אז רב נחמן אמר, לריש גלותא, בשמחה ובכבוד אני אקבע לך מזוזה, אבל קודם תקבע את המשקוף ואז אני אשים לך שם מזוזה. אמר רב יהודה, אמר רב, עשאה כמין נגר פסולה. אם אדם עושה את המזוזה בצורה ששמים את הבריח, שבצורה מאוזנת, אז למעשה זה לא טוב, היא תהיה פסולה. שואלת הגמרא, היני, מה הם שמים מזוזה בצורה של בריח, זה פסול? והקיאת הרב יצחק בר יוסף אמר שתי הלכות. הלכה ראשונה, כול הוא מזוזתא דבי רבי כמין נגר הבו אבידן. כל המזוזות של ביתו של רבי יהודה הנשיא היו עשויים בצורה של בריח, של נגר, אז איך אתה אומר שזה פסול? אבל לפני שתתרץ, אני אגיד לך עוד הלכה. הלכה שנייה, והיא פיתחה דאיל בי רבי לבי מדרשה. אותו פתח שרבי נכנס דרכו לבית המדרש, לא הווה למזוזה. לא קבעו במזוזה. היה את הפתח הראשי ששם נכנסו כל היהודים לבית הכנסת להתפלל, והיה פתח מיוחד סמוך לצד המזרח כנראה, ששם היה נכנס רבי הקדוש, רואה שמסביר שהוא לא רצה שאנשים יצטרכו לתרוח ולכבד אותו, לכן הוא עשה לעצמו פתח ממש סמוך לאיפה שהוא יושב. אז מכיוון שהפתח הזה הוא לא הפתח הראשי, אז לכן לא קבעו בו מזוזה. טוב, עכשיו הגמרא דנה דבר דבר מבין שתי ההלכות שלמדנו בשם רבי. דבר ראשון, מה אמרנו? שהמזוזות של ביתו של רבי היו עשויים כמו בריח. אנחנו אמרנו שמזוזה בצורה של בריח, אם שמים אותה בצורה מאוזנת, היא פסולה. אומרת הגמרא, לא קשיה, דאבידא כסיקתא. זה שאמרנו שהמזוזה פסולה, מדובר שזה עשוי כמו בריח באמת מאוזן, מה שאמרנו שזה כשר, מה שאמרנו שזה כן בסדר, כמו מה שעשה רבי הקדוש, דאבידא בצורה כאיסטווירה, זה עשוי בצורה כמו החיבור שגם בריח, אבל של העצמות, שהעצם של הברך נכנסת בתוך הקרסול, כזה סוג צורה, שזה צורה למעשה מאונח, צורה ישרה. וככה באמת כן אפשר לקבוע את המזוזה, ככה רבי היה קובע את המזוזות אצלו בבית. עכשיו הגמרא עוברת לדבר השני, שרבי, בפתח, איפה שהוא היה נכנס להתפלל, זה היה פתח פרטי שלו, הוא לא קבע שם המזוזה. שואלת הגמרא, איני, והוא פיתחה דאבה איל בה רבונה לבי מדרשה, באותו פתח איפה שרבונה היה נכנס דרכו לבית המדרש, שם ואביה לה מזוזה. הוא כן קבע מזוזה באותו פתח. עונה הגמרא, ההוא רגיל הווה. שם היו הרבה יהודים נכנסים דרך השער הזה, לכן הוא באמת קבע בו מזוזה, כמו שהגמרא מביאה, דאמר רבי יהודה, אמר רב, במזוזה הלך אחר הרגיל, להחליט איזה פתח, כשיש כמה פתחים לחדר, איפה קובעים את המזוזה, מעיקר הדין חייבים לקבוע באותו פתח שרוב האנשים נכנסים שם. אבל אם יש רק בן אדם פרטי, בודד שנכנס, אז אין חיוב לקבוע שם מזוזה. טוב, אמר רבי זרע, אמר רב, מתנה, אמר שמואל, איפה קובעים את המזוזה על הדלת, איפה, באיזה מקום, איזה גובה, למטה, למעלה. אז הגמרא מביאה פה את דעתו של שמואל. אמר רבי זרע, אמר רב מתנה, אמר שמואל, מצווה להניחה בתחילת שליש העליון, דהיינו, מלמטה עד למעלה. הולכים שליש אחד מלמטה, עוד שליש מלמטה, כשמתחיל השליש השלישי מלמטה, שם המקום שצריכים לקבוע את המזוזה. דרך אגב, זה גם להלכה למעשה. ובכן, ככה סובר שמואל. ורב הונא אמר, יש מקום הרבה יותר רחב שאפשר לקבוע בו את המזוזה. רב הונא אמר, מגביה מן הקרקע טפח, לא לשים את המזוזה בטפח שסמוך לקרקע, אלא קצת יותר גבוה בטפח, וגם לא לשים את המזוזה בטפח העליון של הדלת, אלא להנמיך טפח, וכל השטח בין זה לזה אפשר לקבוע בו את המזוזה איפה שרוצים. הוא מרחיק מן הקורה טפח, וכל הפתח כולו קשר למזוזה ביניהם. שואלת הגמרא מיתי ויהי, מגביה מן הקרקע טפח ומרחיק מן הקורה טפח וכל הפתח כולו קשר למזוזה דברי רבי יהודה. וזה למעשה בדיוק כמו שאמר רב הונא, איפה קובעים את המזוזה, לא בפתח למטה ולא בפתח למעלה, לא בטפח למטה ולא בטפח למעלה, אלא בכל ההפרש ביניהם. בדיוק אותו דבר כמו שאמר
רב הונה. עכשיו הגמרא מביאה דעה שנייה. רבי יוסי אומר, הוא אומר, מזה שכתוב וקשרתם, וכתוב וכתבתם, כתוב שם הפסוק וקשרתם, וכתוב שם וכתבתם, מכיוון שהם כתובים באותו, סמוכים אחד ליד השני באותו פסוק, מקישים ביניהם ולומדים, שמה קשירה בגובה, כמו שקושרים את התפילין של ראש, בגובה של הראש, במקום איפה שהמוח של תינוק שרק נולד, המוח שלו באותו מקום מורח, רופס, אז אותו דבר גם לגבי מזוזה, אף כתיבה בגובה, צריכים לקבוע את המזוזה סמוך לתקרה. אז זה דעה למעשה שלא ראינו אף אחד שאומר כך. אומרת הגמרא, בישלמה לרב הונה, הוא דאמר כרבי יהודה, גם רבי יהודה וגם רב הונה אומרים דבר אחד, שלא בטפח למעלה, לא בטפח למטה אפשר לקבוע את המזוזה, ביניהם אפשר, בסדר, אז יש דעה שסוברת כמו רב, אלא, אז יש דעה שאומרת כמו רב הונה, אלא לשמואל דאמר כמן, זה ששמואל אומר, מי השליש העליון ומעלה, אפשר לקבוע את המזוזה איפה שמתחיל השליש העליון, הרי לכאורה הוא לא אומר כמו שום דעה מבין הדעות שהזכרנו בברייתא. אלא לשמואל דאמר כמן, לא כרבי יהודה ולא כרבי יוסי. עונה הגמרא, אמר רב הונא בריד רב נתן, לעולם כרבי יוסי שאמר שקובעים את המזוזה למעלה. ומה הכוונה למעלה? ומהי תחילת שליש העליון דכאמר להרחיקה? מה שאמר להרחיק את המזוזה, לשים אותו בשליש העליון? אז מה שרבי יוסי התכוון, הכוונה שלא להרחיקה מן הקורה של מעלה יותר משליש. הוא התכוון להגיד בדיוק אותו דבר כמו שאמר שמואל, שלא להרחיק את המזוזה למעלה יותר משליש. המזוזה צריכה להיות ממש בחלק העליון של הפתח, ולא למטה מדי, דענו לא להוריד את זה אחרי שליש של הפתח מלמעלה. אז זה בעצם זה שיעור אחד. אמר רבא, מצווה להניחה בטפח הסמוך לרשות הרבים. אם המשקוף הוא עבה, איפה שמים את המזוזה? בטפח החיצוני כלפי חוץ. מה הייתה אמה? שתי הסברים. רבנן אמרי, כדי שיפגע במזוזה מיד. כשנכנס, ישר יפגוש את המזוזה. הסבר שני, רב חנין המסורה אומר, כי איך ידי טינטרי, כדי שיש שמירה מיוחדת, המזוזה תהיה ממש בתחילת הפתח, וככה יש שמירה מהמזיקים בכל הבית וגם במשקוף. אמר רבי חנינה, בוא וראה, שלא כמידת הקדוש ברוך הוא, מידת בשר ודם. הבדל גדול ביניהם. מה ההבדל? הרבה הבדלים. אחד מהם, מידת בשר ודם. מלך יושב מבפנים, והעם משמרין אותו מבחוץ, כדי שהוא יוכל לשבת בפנים רגוע. אבל הקדוש ברוך הוא, מידת הקדוש ברוך הוא אינו כן. עבדיו יושבים מבפנים, והוא שומרן. הוא שומר על עם ישראל. הוא שומרן מבחוץ שנאמר, השם שומריך, השם צילך על יד ימיניך. גם כאן אנחנו אומרים לשים את המזוזה בצד ימין כשנכנסים בתוך הבית. דרש רב יוסף ברידה רבה משמי דה רבה הלכה. העמיק לה טפח, מה קורה עם אדם? חקק חור בתוך המשקוף, צד ימין, והוא הכניס את המזוזה בתוך אותו חור, החור היה באובי של טפח, הוא הכניס את המזוזה בתוך אותו חור. פסולה, אז המזוזה פסולה. אומרת הגמרא עלי מה מסייע עלי, בוא נאמר שהמאמר חזל הבא מסייע באמת לדבריו. הברייתא אומרת ככה, הניחה בפצין, דהיינו בתוך הקורה, ממש בתוך הקורה. או שתלה עליה מלבן, אדם קבע מזוזה במקום הנכון על המשקוף, רק הוא אחר כך חיפה מעל זה מלבן, שהגמרא הבינה עכשיו, ממש שם מעל זה מלבן של לבנה. חיסה אותו. אם יש שם טפח, או האובי של המלבן, או האובי של הפצין של הקורה, אז צריך שם שיהיה מזוזה אחרת, כי זה פסול המזוזה בצורה כזאת. ואם לאו, אז זה כשר. אינו צריך מזוזה אחרת. אז מה אנחנו רואים מכאן? שאם מעמיקים טפח את המזוזה, אז היא פסולה, אז זה ראיה לדברי רב יוסף בשם רבה. אומרת הגמרא, לא. זה לא ראיה, כי תניא היא, מה שנאמר, שאם שמים מלבן או איזשהו קורה ומכסים עם זה את המזוזה, מדובר, זה לא הכוונה שמכסים את המזוזה עם הקורה של הטפח, אלא בפתח שאחורי הדלת. מדובר פה, אחד, בזווית של הבית, יש לו שתי פתחים. פתח אחד, נאמר, בצד מערב, פתח אחד בצד דרום.
והוא שם מזוזה נאמר בצד, בצד אחד, בדלת אחת. האם הוא צריך גם לשים מזוזה בדלת השנייה? הם ממש סמוכים אחד ליד השני. זה כמו נאמר שתי דלתות אחד ליד השני. יש ביניהם כזה מין קורה שמבדילה בין שתי הדלתות. האם זה אומר שיש פה שתי פתחים וצריך שתי מזוזות נפרדות? או שזה אומר לא, יש פה רק פתח אחד ומספיק מזוזה אחת. אז על זה אנחנו אומרים שזה תלוי. אם זה טפח שלם העובי של הקורה או של המלבן, של הבלוק, אז באמת צריך מזוזה בכל פתח בנפרד. אבל אם זה יותר דק, לא צריך מזוזה בכל פתח בנפרד, כי זה נקרא פתח אחד גדול שרק מחולק לשניים. שואלת הגמרא, בהדיא קטניא לה, למדנו למעשה מפורש, ברייתא שאומרת את זה. דתניא, בהדיא קטניא לה, זה למדנו מפורש, וכתוב בברייתא ככה, פתח שאחורי הדלת, כשיש פתח מאחורי הדלת, אם יש שם טפח, צריך מזוזה אחרת. ואם לאו, אינו צריך מזוזה אחרת, וזה למעשה זה אותו רעיון, עונה הגמרא אתה צודק, זה אותו רעיון, רק כיצד קטני, המשך הברייתא מבארת מה היה כתוב קודם. תנא, העמיד לה מלבן של קנים, אם את המשקוף הוא לא עשה מחתיכת עץ יצוק, אלא הוא עשה את זה מקנים חלולים, את כל המשקוף מסביב, ועכשיו רוצה לקבוע מזוזה, אז הוא לוקח אולי איזה סכין יפני או משהו, חותך את הקנים, ורוצה לקבוע את המזוזה בתוך אותו שקע. חותך שפופרת ומניחה אפשר. אומרת הגמרא, אמר רב אחא ברי דרבא לא שנו אלא שהעמיד ולבסוף חתך והניח. דהיינו, מדובר פה שקודם כל הוא העמיד את המשקוף של הקנים, ואז הוא חתך את המשקוף, ואז הוא קבע שם את המזוזה. אבל חתך והניח ולבסוף העמיד, פסולה. אבל אם הוא קודם כל חתך, הניח את המזוזה ואז הוא קבע את המשקוף, אז זה פסול. למה תעשה ולא מן העשוי? ואמר רבא, הנאי פתחי שימאי, פתחים מקולקלים. האם צריך לשים שם המזוזה? הוא אומר לא. פטורין מן המזוזה, מהי פתחי שימאי? תתן דוגמה. אומרת הגמרא, שתי דוגמאות. דוגמה, פליגי בערב ריחומי והביוסי. אחד אמר דלת לו תקרא, שאין שם את החלק המשקוף העליון, ואחד אמר דלת לו שקופי, שאין את שתי המזוזות בשתי הצדדים. שזה למעשה כמו, כמו שבנו את הבית, ככה זה נשאר, הלבנים, הבלוקים, לא שמו שם כזה מין מסגרת של, של מזוזות, דיינו של משקוף, אנחנו קוראים לזה היום, רק המשקוף של הצדדים. זה פירוש אחד. פירוש שני, את המשקוף של למעלה לא שמו, אלא השאירו את זה ככה, את הבלוקים כמו שהם. אז זה נקרא פתחים מקולקלים שהם פטורים ממזוזה. טוב, אמר רבא ברשילה, אמר רב חיסדא, אכסדרה, מה זה אכסדרה? זה הכוונה שיש כזה מין חצר, מקורה, שבשלוש צדדים יש קירות, הצד הרביעי יש רק איזשהו קיר תומך עליון כזה, אבל למטה אין קיר וגם אין לזה צורת הפתח. אז לכן, כזה סוג מבנה, פטורה מן המזוזה. למה? לפי שאין לה פצימין, אין לה שתי משקופים בשתי הצדדים, שתי מזוזות. מדייקים בגמרא, יש לה פצימין, רואים מכאן שהיא חייבת. אז רואים, אם כן, שאפילו שלמעשה לא שמו את העמודים האלה, דיינו את המשקופים האלה, את המזוזות האלה, כדי שיהיה פה פתח, אלא שמו אותו בשביל להחזיק את התקרה. בכל זאת זה נחשב פתח לחיזוק אבידי. הרי זה מיועד סך הכל לחיזוק תקרה, עודה אבידי. עונה הגמרא, אחיקה אמר, אף על פי שיש לה פצימין פטורה באמת. כשיש אכסדרה, והסיבה למה יש פה פתח זה רק בשביל להחזיק את הגג, הפתח הזה לא מיועד לכניסה, אלא להחזיק גג, אם כן, הפתח הזה פטור ממזוזה, ובאמת הגמרא מבארת, הסיבה היא שאין עשויים אותם המזוזות, אלא לחיזוק תקרה. אמר אביי, חזינה להו לאיספלידי, זה הכוונה אכסדרה, זה כזה מין חצר. דוויימר של הרב, בביתו של הרב, דאית לאו פצימי ודלת לאו מזוזתה. היה שם שתי המשקופים, שתי המזוזות, והוא לא קבע מזוזה. מה באמת ההסבר כסבר? לחיזוק תקראו דאבידי. הוא סובר שגם כשיש פה צורת הפתח, זה עדיין לא נחשב פתח שצריך בשביל זה מזוזה, כאילו הסיבה שקבעו פה את המשקופים האלה זה בתור עמודים להחזיק את התקרה ולכן לא צריך לשים פה מזוזה. שואלת הגמרא מי טיבי, איך אתה אומר דבר כזה? יש לי קושיה מברייתא. הברייתא אומרת ככה,
בית שער, שזה כמו ביטן כזה, ששם בדרך כלל נמצא השומר, שהוא נמצא לפני הכניסה לבית. אכסדרה, זה מה שדיברנו, כזה מן חצר שמוקפת בשלוש מחיצות. ומרפסת, מה שאנחנו רואים בבתי הונגרים, בכל השכונות של פעם, של ירושלים, יש שם עולים במדרגות, ואז נכנסים לכזה מן פרוסדור ארוך, ויש שם כניסה לכל הבתים. זה השם של זה, מרפסת. אז שלושת המקומות האלה חייבים מדרבנן במזוזה. אז אם כן, מה אתה אומר? שהוא לא עשה באכסדרה מזוזה? הרי אנחנו רואים מפורש בברייתא שזה כן חייב במזוזה. עונה הגמרא, באכסדרה דבי רב. מתי אנחנו צריכים מזוזה? דווקא בכזה אכסדרה של בית המדרש, שזה היה עשוי מרפסת, היה שם ארבע קירות שכל אחד מהם היה בגובה 10 טפחים, זה נחשב ממש מחיצות גמורות, לכן זה נקרא כמו חדר. מכיוון שזה נקרא כמו חדר, אז ודאי שצריכים לשים מזוזה בפתח של אותו מרפסת. שואלת הגמרא, אכסדרה דבי רב? מה, החצר הזאת של בית המדרש של הרב? הרי זה קינדרונה מעל לטעו, זה ממש כמו חדר מעולה, כי הרי יש בו מחיצות של 10 טפחים גובה לכל הצדדים. עונה הגמרא, אז אם ככה פשיטה שחייבים לשים שם מזוזה, מה צריך חידוש של ברייתא בשביל זה? ותרץ את הגמרא, באכסדרה רומייתא, באכסדרה שרומאית. הם היו בונים כזה מרפסת עם הרבה חלונות. עכשיו, מכיוון שיש שם הרבה חלונות שהם כנראה לא בגובה של 10 טפחים, אז הייתי חושב אולי שזה לא נחשב כמו חדר מעולה, ואולי פטור במזוזה, כמה שמלן שכן חייבים לשים שם מזוזה, כי זה מרפסת ממש כמו חדר כמעט. אמר רחבה, אמר רב יהודה, בי הרזיקי חייב בשתי מזוזות. בי הרזיקי, מה זה? אומרת הגמרא, מהי בי הרזיקי? אמר רב פאפה, סבא משמי דרב, בית שער. זה כמו ביטן כזה, חדר מבוי. הפתוח לחצר, יש לו פתח אחד שיוצאים דרך הפתח הזה לחצר, ובתים פתוחים לבית שער. יש לו עוד פתח שפתוח לבתים. עכשיו, אותו בית שער, מכיוון שיש לו פתח גם לחצר וגם לבתים, צריך שתי מזוזות, גם הפתח של החצר וגם הפתח של הבתים. טוב, אומרת הגמרא, מביאה הגמרא ברייתא, תנו רבנן, בית שער הפתוח לגינה, כשיש ביתן שפתוח לגינה, ומצד שני הוא פתוח לקיתונית, לכזה מין חדרון. עכשיו, השאלה היא מה העיקר פה? מה העיקר פה של הביטן הזה? לגינה או לחדרון? האם צריך לקבוע מזוזה? לאיזה צד? אז מביאה הגמרא בזה חילוק. רבי יוסי אומר, נידון כקיתונית. הוא נידון כמו חדר, ואותו בית שער גם חייב במזוזה. וחכמים אומרים, נידון כבית שער, כמו אוויר הגינה, והוא פטור ממזוזה. עכשיו, באיזה מקרה הם נחלקו, יש בזה שתי דעות. רב ושמואל דאמרי תרוויו, מגינה לבית, כולן מלא פליגי דחייב. ברגע שהציר של הדלת נמצא בפנים, בתוך הבית שער, והכניסה היא מגינה לתוך הבית, כולם מודים שלא צריך שם, כולם מודים שצריך שם מזוזה, כי זה כמו הבית, וכמו שבית חייב במזוזה, גם החדר, גם הדלת הזאת חייבת במזוזה. מה איתה, מה? ביד הביתי. זה נחשב שער של הבית. ביד השער וביתי. זה למעשה כניסה לשער וכניסה לבית. אז ודאי שזה חייב במזוזה, כי כל השער פה מיועד לבית. למה? מכיוון שהציר נמצא בפנים, אז אנחנו מבינים, איפה שהציר של הדלת נמצא בו, שם זה המטרה של הדלת. לשם הדלת הזאת, את המקום הזה הדלת משרתת. כשאני רוצה לדעת איזה מקום הדלת משרתת מבין שתי החדרים שנמצא ביניהם, אני מסתכל איפה הצירים. אם הצירים נמצאים בחדר אחד, סימן שלצורכו עשו את אותו דלת. ומכיוון שהצירים נמצאים בפנים, כלפי הבית, לכן אותו פתח נחשב כלפי הבית והוא חייב במזוזה. בזה אין מחלוקת, לפי איך שרבי שמואל מסבירים. אומרת הגמרא, מתי המחלוקת? כי פליגי מבית לגינה, כשהצירים נמצאים בחוץ, בצד של הגינה. ובזה נחלקו. רבי יוסי סבר, מר סבר, קיתונית עיקר, הדירה זה העיקר השימוש, לכן זה חייב במזוזה, אפילו שהצירים נמצאים בחוץ.
ומה סבר? גינה עיקר. למה? כי הצירים בחוץ, סימן שזה עיקר בשביל הגינה. פתח לגינה לא צריך מזוזה. רבא ורב יוסף דאמרי תרוויו שהמחלוקת היא זה בדיוק הפוך. מבית לגינה, אם הציר נמצא בחוץ, כלפי הגינה, כולה עלמה לא פליגי דה פטור, לא צריכים לשים מזוזה, כי העיקר של הדלת הזאת היא מיועד לגינה. מה הייתה? מה? פתחה דה גינה הוא, הפתח הזה מיועד לגינה, והוא פטור ממזוזה. כי פליגי מגינה לבית, כשהצירים נמצאים בתוך הבית. מר סבר, רבי יוסי סובר, ביעה דה בית הוא, שהשער הזה מיועד לבית, כי אתה רואה שהצירים נמצאים בפנים, בתוך הבית. ומר סבר, לעומת זאת חכמים סוברים, כולה הדעתא דגינה הוא דאבידא. כל המטרה שעשו את הבית הזה, את הביטן הזה, זה כדי שיוכלו לשמור על הגינה. אז כל החדר הזה מיועד לגינה, זה העיקר. החדר הזה הוא תפל. לכן לא צריך לעשות שם מזוזה, כי העיקר פה זה של הגינה. זה חלק מהשימושים של הגינה. עכשיו, פסק הלכה. הבאי ורב עבדי כרבא ורב יוסף, דיינו שאם הציר בחוץ, בגינה, זה פטור ממזוזה. ורב אשי עביד כרב ושמואל, שכשהציר נמצא בפנים, זה חייב במזוזה, לפי כל הדעות. והלכת ההלכה למעשה, כרב ושמואל לחומרה, שברגע שהציר נמצא בפנים, בתוך הבית, זה ודאי יהיה חייב במזוזה. עד כאן השיעור על דף למד ג'.